שלום וברכה, אנחנו לומדים את מסכת פסחים פרק י' משנה ג'. למדנו במשנה, גם בחלק הקודם, ששני חלקים, דבר ראשון שהביאו כרפס, וטובלים אותו במי מלח ואוכלים, וזה עושים לפני שמביאים את פרפרת הפת, ואחר כך אמרנו שמביאים את המצה ואת המרור ואת החרוסת ושני תבשילים. הדיון הראשון שלנו כעת יהיה אודות הסיפה, מדוע מביאים חרוסת. בזה נחלקו תנאים. דעת הנקמה, שמביאים את החרוסת, אני קורא את דבריו, אף על פי שאין חרוסת מצווה. כלומר, לא מביאים אותה כי יש איזה מצווה להביא אותה, אלא כי אנחנו אוכלים אותה פשוט כדי להמתיק, כדי להקרות את הטעם המר של המרור, של החזרת. ולעומת זאת, רבי אליעזר בר צדוק אומר, מצווה. תנקמה אמר, אין חרוסת מצווה, רבי אליעזר בר צדוק אומר, מצווה. הדיון השני, הוא אודות שני התבשילים. בזמן שבית המקדש בירושלים, היו מביאים לסועד את קורבן הפסח עצמו. כך אמרה המשנה, היו מביאים לפניו גופו של פסח. אז אם כן, שני התבשילים שאנחנו מביאים בזמננו, הם קורבן הפסח וקורבן, כנגד קורבן הפסח וקורבן החגיגה, אבל אומרת המשנה בסיפה, שבזמן המקדש היו מביאים לפניו גופו של פסח. ראינו כאמור, נחזור כעת לדבר מעט יותר על החרוסת. לדעת הנקמה החרוסת איננה מצווה, רק אוכלים אותה כדי שלא תזיק. אבל לדעת רבי אלעזר ברבי צדוק, החרוסת היא מצווה. איזה מצווה? מדוע אנחנו אוכלים אותה? בזה נחלקו תנאים במשנה. הדעה הראשונה היא שהחרוסת היא זכר לתית שבני ישראל נאלצו לעשות, כלומר זכר לעבודה הקשה. והדעה השנייה היא שהיא זכר לתפוח שנשות ישראל ילדו תחתיו. זה מבטא גם את הגבורה ומסירות הנפש, וגם את הנס הגדול שבני ישראל פרו ורבו במאוד מאוד. הנה כך, אומרת הגמרא במסכת פסחים, דף קופתת זין. רבי יוחנן אומר שהחרוסת היא זכר לתית. עתית, השיעבוד, ומזה מסיקה הגמרא, כך אומר רביי, שאנחנו עושים את החרוסת שלנו סמיכה, כמו עתית. והברייתא מוסיפה ואומרת, שצריך לשים תבלין, כלומר זנגוויל, בתוך החרוסת. החוטים של הזנגוויל הם כמו הקש של התבן. ולעומת זאת, לפי שיטתו של רבי לוי, אנחנו עושים איזה זכר לעץ התפוח שנשות ישראל ילדו תחתיו, כמו שנדרש על הפסוק בשיר השירים, מזאת עולה מן המדבר מתרפקת על דודה, תחת התפוח עוררתיך, שמה חיבלתך אימך, כלומר ילדה אותך, שמה חיבלה ילדתך, היולדת שלך ילדה אותך תחת התפוח, כך אומר שלמה המלך בשיר השירים. אז אביי רוצה לומר שאנחנו עושים את החרוסת גם זכר לתית, סמיכה, וגם זכר לתפוח מעט חמוצה, כמו שהתפוח הוא מעט חמצמץ, או אולי שאנחנו שמים בתוכה גם כן תפוח, או משהו מהתפוח, חומץ תפוחים. בקיצור, החרוסת כמובן זה החלק המאוד מאוד מיוחד וטעים ומתוק, אבל אנחנו רואים שלפחות לשיטת רבי אלעזר ברבי צדוק, יש בה גם מצווה בליל הסדר. כעת אני רוצה להסביר מעט, אנחנו נחזור לסדר ליל הסדר, כמו שרואים כאן בצד ימין. למדנו מה זה קדש, וכעת במשנה למדנו גם מה זה כרפס. הסברנו שהכרפס הוא איזשהו ירק ואפילו ירק מר שמשרת למרור. למה קוראים לו כרפס דבר ראשון? מה זה כרפס? אז קודם כל פירוש המילה כרפס מבחינה בוטנית, כרפס זה סלרי, זה אחד מן הירקות שנהגו לאכול, וכמובן, המסדר של סדר ההגדה קרא לזה כרפס, כי נהגו לאכול סלרי. אבל ההלכה היא שאפשר כמובן לקיים את אכילת הירק הזה, את הטיבול שלו לפני אכילת המצה, בכל ירק שהוא. אגב, גם פטרוזיליה, שהוא ירק, נקראת בלשון, בשפה בוטנית, כרפס הנערות. אז ממילא יש לנו הסבר אחד ללמה קוראים לזה כרפס. יש לנו עוד כל מיני מדרשים, כמו למשל, שכרפס בהיפוך האותיות זה סמך פרך. סמך כמניין 60, שזה 60 ריבו, 600 אלף איש שיצאו ממצרים, שעבדו בפרך במצרים, ויצאו ממצרים. אז סמך פרך זה כרפס.
הכרפס קשור גם לחור כרפס ותכלת שמופיע במגילת אסתר, ולקטון את הפסים של יוסף, שנמכר למצרים וכל השיעבוד התגלגל ממנו, אבל נשאיר לכם לחשוב כיצד או איזה עוד רמזים נמצאים בכרפס. כעת ננסה להסביר, אחרי שהסברנו גם מה זה קדש וגם מה זה כרפס, ביניהם ראינו שיש לנו כאן אורחץ, ונשאל את השאלה מדוע. אז הדבר הזה איננו קשור במיוחד לליל הסדר. אנחנו עושים אותו בליל הסדר כי אנחנו מיישמים פה הלכה, שהיא הלכה שנוהגת בכל השנה, ונסביר אותה. אני אקריא לכם מתוך דברים שכותב הרב אליעזר מלמד בפניני הלכה, בהלכות נטילת ידיים לסעודה, והדברים האלו כמובן מקורם בשולחן ערוך, הם דברים ידועים והלכה מאוד מאוד ברורה, אבל לא תמיד מוכרת. אומר כך הרב מלמד, בכלל תקנת נטילת ידיים לפני אכילת לחם, תקנו חכמים ליטול ידיים לפני אכילת דבר שטיבולו במשקה. הירק שאנחנו מטבלים אותו במשקה, הכרפס, בגלל שהוא רטוב, אנחנו צריכים קודם כל ליטול ידיים. תקנו חכמים שכל האוכל פרי או מאכל אחר שיש עליו רטיבות, של אחד משבעת המשקים, שהמים הם כמובן אחד מהם, ייטול את ידיו ויתהרם בכך, שאם לא כן, ידיו יתמאו את הפרי או את המאכל. אז לאור ההלכה הזאת, שהיא הלכה לא רק בליל הסדר, כיוון שאנו מטבילים את ירק הכרפס במי מלח, עלינו ליטול ידיים תחילה ללא ברכה, וסימנה של נטילת הידיים הזאת בתוך סדר הפסח זה אורחץ. בואו נסתכל כעת על המשנה בכללה ונראה את המבנה שלה כמו שהסברנו אותו. הביאו לפניו מטבל בחזרת עד שמגיע לפרפרת הפת. זאת הרישה. ההלכה השנייה, הסיפה, זה שהביאו לפניו מצה וחזרת וחרוסת ושני תבשילים. בעקבות המשפט הזה של הסיפה, יש לנו שני דיונים. אחד אודות החרוסת, הוא מופיע כאן בסגול, ואחד אודות השני תבשילים, הוא מופיע כאן בירוק. על החרוסת אמרנו שיש לנו מחלוקת תנא קמא ורבי אליעזר ברבי צדוק אם היא מצווה או איננה מצווה, ועל השני תבשילים הסברנו שהם כנגד קורבן הפסח וקורבן החגיגה שהיו נאכלים במקדש. אנחנו בליל הסדר מביאים זכר לקורבן הפסח את כנגד גופו של פסח, את התבשיל. יוצא אם כן, שדיברנו גם על קדש אורחץ וכרפס, ובמשנה שלפנינו ראינו שעכשיו הביאו לפניו גם את המוציא מצה, זה אמנם כנגד ברכת המוציא וברכת אכילת מצה, אבל הנה המצות מופיעות לפנינו גם כן, וגם את המרור, שזה החזרת שנזכרת כאן במשנה. נאמר במאמר מוסגר, שיש כאן כמה סימנים שלא מוזכרים במשנה, כמו למשל היחץ, וכמו למשל הקורך, ושולחן עורך, כי אנחנו במשנה הבאה כשנלמד, אנחנו כבר נגיע יער לכוס השלישית, נגיע שיחה למגיד, נגיע קודם כל למגיד, אבל כעת רק נזכיר בקצרה, שמביאים כבר את המצות, אז אנחנו קודם כל חוצים אותם כדי לקיים דרכו של אני בפרוסה שהמצה האמצעית לא תהיה שלמה, ואת מנהגו של הלל שהיה כורך מצה ומרור ביחד, ואוכלם כמו שהיה קורבן הפסח נאכל במקדש, בכריכה, ושולחן עורך, שעל זה כמובן המשנה לא צריכה לדבר, כי אנחנו פשוט מקיימים את זה בעצמנו. חשוב לי לסיום לומר ש... אנחנו ראינו כאן גם את המצה ואת המרור, ובמקדש את גופו של פסח. והדברים הללו נזכרים גם בפרשת החודש, פרשת השבוע, פרשת החודש, בשמות פרק י'. ואכלו אותו, כלומר את קורבן הפסח, גופו של פסח שנזכר כאן בירוק בצד שמאל, אז אכלו אותו בלילה הזה, צלי אש, ומצות על מרורים יאכלו, הנה המצה והחזרת גם הם נזכרים במשנה. ובאותה פרשייה חשוב להזכיר שאמרה התורה ואתם לא תצאו איש מפתח ביתו עד בוקר, כלומר כולם היו בהסגר, והקדוש ברוך הוא אמר ולא ייתן המשחית לבוא אל בתיכם לנגוף.
וזאת ברכה מאוד מאוד גדולה על השגחתו של הקדוש ברוך הוא, ששומר על עם ישראל, שמתכונן לקראת הפסח ומקיים את הפסח. אני מודה לכם מאוד על ההקשבה, מאחל לכולנו חג שמח.